סיוון שלום, לא אמרת לנו, לא רמזת לנו אפילו, צפויות בחירות בקרוב, לא צפויות. אז אתה יודע מה, אתה רוצה לשאול משפטים, יש לך זמן. אבל לא יותר מדי פוליטי, רק הערכה מקצועית. תראו, בתור אחד שיצא לו פעמיים להביא להקדמת בחירות, פעם אחת את ממשלת ברק להוריד, ופעם שנייה את ממשלת אולמרט, ואחרי זה גם למנוע מציפי לבני, להרכיב ממשלה, יש תמיד אמירה, שאומרים, אין לך שום סיכוי, מי מחברי הכנסת רוצה להפיל את עצמו? הרי 120 רוצים להישמר, רוצים להישאר, איך אמר שרון, צמודים לכיסא אור הצבי. מי מהם ירצה לעזוב את כיסאו וללכת לבחירות חדשות? ותמיד אותי, בתוך תוכי זה קצת יצחיק. למה? כי מי שקובע אם יש בחירות בישראל, זה תמיד אדם אחד או שניים. מה זאת אומרת? האופוזיציה תמיד תצביע בעד הקדמת הבחירות, היא לא יכולה אחרת, זה מהותה. מפלגת השלטון תמיד תצביע נגד, זה גם מהותה, היא שולטת, היא לא רוצה לשנות. צריך סך הכל אחד שעומד בראש מפלגת קואליציה, לפעמים שניים. במקרה שלנו, למשל, אם ליברמן יחליט שיש בחירות, אז זה אדם אחד. ואם הוא מחליט שיש בחירות, אז יש בחירות. וזה לא משנה מה קורה. הוא מצטרף לאופוזיציה, בהצבעה, ויש בחירות. אם יאיר לפיד רוצה שיהיו בחירות, זה אדם אחד. אדם אחד שמחליט שיש בחירות, אותם 19 מנדטים שלו מצטרפים לאופוזיציה שמצביעה בכל מקרה בעד הקדמת הבחירות, למרות שחברי הכנסת שלה יודעים שלא יבחרו מחדש, אבל אין להם ברירה, הם חייבים להצביע בעד הקדמת הבחירות. לכן, הקדמת בחירות בישראל, בגלל המשטר הפרלמנטרי הקואליציוני שלנו, לא נובע מזה ש-120 הח"כים רוצים בחירות. אף אחד מהם לא רוצה בחירות. כולם רוצים שזה יימשך לאורך כל הקדנציה. אבל מספיק שהאופוזיציה מצליחה לשכנע אחד, או שאפילו לא מצליחה לשכנע, אחד מהקואליציה חושב שגם אין לו תחליף, והוא יוצא החוצה, והולך להקדמת בחירות, ויש לנו הקדמת בחירות. לכן, מהבחינה הזאת, אם יהיו בחירות או לא, זה תלוי באמת לא בהרבה מאוד אנשים. לצורך העניין, ראש הממשלה נתניהו ילך לבחירות, אין לו מה להרוויח יותר מאשר יש לו. אביגדור ליברמן, אין לו להרוויח יותר מאשר יש לו, שר חוץ עם 13 מנדטים היום. יאיר לפיד 19 מנדטים, לא בטוח שיקבל. בנט שיכול לגדול במספר המנדטים, אבל לא בטוח שיהיה בממשלה הבאה, אז הוא מעדיף 12 וממשלה על פני 17 ואופוזיציה. ציפי ליבני אולי גם לא תיכנס בכלל. אז מישהו רוצה בחירות? תודה רבה.